2025 או קומונה י"ד? 2026. קומונה י"ד. עמותת עמיחי. שיר מלששי! שין בעמיחי, שנת שירותי כל חיי, חברים מתים עליי, אותה של החיים, אל הלגר שוב בורחים, אין לי כסף בכיסים, מה עושים? התקבלתי, יאללה מתחילים, מזל שבחרתי בצרכים מיוחדים. נכנס לקומונה ממש כמו גדול, פאק, נמחק לי מה קרה לי אתמול. עוד בוקר מעייף, כמעט מתעלף, ולאולגה בליווי אני תמיד מתחנף. סולדיור וגן, קורצ'ק בשלום, איזה כיף לי בקבוצות ובמרכז היום. המלוות שלי הכי טובות בתקם, יובל, דורון ואולגה, השילוב המושלם. אז מה אתה מתלבט? נו תעשה לי טובה, מבטיחים שהשנה הזאת תהיה אגדה. שין בעמיחי, שנת שירותי כל חיי, חברים מתים עליי, אותה של החיים, אל הלגר שוב בורחים, אין לי כסף בכיסים. ניסים? אז בוא תקשיב שנייה אליי, 5 קומונות מושלמות, כל התקם הוא מתחתיי. אז יאללה בוא נישן ואולי לא נקום בבוקר, גם ככה השנה הזאת עולה לי כאן ביוקר. גם אני את הירקון ראיתי, צללתי, טבעתי שם, עשיתי פיפי. במטבח אני התנשקתי, וכמובן את השמועות הכחשתי. אז אם אתה מלשש, תקשיב אליי, תבוא להתמיין פה לעמיחי. אסף ההומלס אמר כדאי, אורן מתקשר, אז יאללה ביי. שין מתוחכם, תמיד מגיע מצוין, SOS אני חייב. אולגה בא עכשיו. ביאט! שין בעמיחי, שנת שירותי כל חיי, חברים מתים עליי, אותה של החיים, אל הלגר שוב בורחים, אין לי כסף בכיסים. ניסים? שין בעמיחי, שנת שירותי כל חיי,